שלום, שמי נעמה ואני מחברת מדיק. אתם ודאי מכירים את מדיק, ספר התרופות. מדיק יוצא לאור מזה למעלה מ-40 שנה והפך מזמן לאינדקס התרופות הרשמי של הרופאים והרוקחים בישראל. מסקר שנערך לפני מספר חודשים בקרב 1,680 רופאים, עולה כי מדיק שומר בקביעות על מעמדו הייחודי כתנ"ך של הרופאים בישראל, כאשר 84% מהרופאים בארץ משתמשים בו באופן קבוע. בימים אלו אנו משיקים את אתר האינטרנט החדש של מדיק. האתר נבנה בסטנדרטים בינלאומיים החדישים ביותר בעיצוב עדכני וידידותי. אתר מדיק החדש כולל תכנים ומידע רב הרלוונטי לרופאים ולרוקחים, ובו בין השאר עמודי תרופות מפורטים ומורחבים, פירוט התוויות ומינונים, סימון הקופות בהן ניתן למצוא את התכשירים, הימצאות התרופה בסל ועוד. נוסף על כך, האתר מועשר בתכנים חדשים ומגוונים, ובהם תקצירי מאמרים בעברית מתוך כתבי עת בינלאומיים אודות התרופה, תכני וידאו, פרק שאלות ותשובות, אופציה להזמנת תועמלנית ודוגמיות למרפאה, ועוד. פיצ'ר חשוב שפיתחנו במיוחד עבור הקהל המקצועי הינו המיי מדיק. כלי ייחודי זה יאפשר לרופא ולרוקח לסמן את התרופות שמעניינות אותם, לרכז אותן באזור האישי ולקבל עדכונים רק לגביהן למייל או לנייד. בימים הקרובים אנו משיקים את אתר מדיק במובייל, שתאפשר לקהל המקצועי להגיע אליכם בלחיצת כפתור ובכל מקום. האתר החדש של מדיק מהווה ערוץ תוכן איכותי, ייחודי ובעיקר שימושי מאוד לקהל המקצועי. לסיכום, מדיק מאפשר לכם להעביר מידע רלוונטי לקהל המטרה באופן הממוקד והמפולח ביותר. עם הכלים הייחודיים שפיתחנו, תוכלו למקסם את החשיפה שלכם ולהעביר את המסר הנכון למקבל ההחלטה בזמן ובמקום הנכון. תודה.